אני כועסת על עצמי שאני פוגעת בבריאות שלי, בסדר? כן? מזלזל בבריאות שלי. אני אגיד לך מה אני שומעת, בסדר? כל פעם שאת עסוקה באיך הוא מטפל בבריאות שלו, את מזלזל בבריאות שלך. כל פעם, כי עזבת את הבריאות שלך. יכולה לראות את זה? אם בעקבות זה לחץ הדם עולה, או של מי? שלי. אוקיי. עולה לך לחץ הדם? לא, אבל אני אומרת, אולי, אם הדאגה לא גורמת לי משהו, אבל היא לא גורמת לי תחושות... לא, אני לא מחפשת הוכחות פיזיות חותכות. עצם הרעיון, אוקיי? מתי אני מטפלת בבריאות שלי? כשאני ערה לקיומי ולבריאות שלי. כשאני הולכת ומטפלת בבריאות שלו, עזבתי אותי. אני לא בי יותר. אבל הבריאות שלי זה לא 24/7. למה לא? למה? כי יש בילויים ויש עיסוקים. ואז את לא מטפלת בבריאות שלו? השאלה מה זה לטפל בבריאות. יפה לנו, הנה התחלנו את החקירה. ואז את יכולה לשאול מה זה נקרא מזלזל בבריאות. והאם את יכולה לדעת בוודאות שהוא מזלזל בבריאות שלו? כן. איך? ספרי לי, אני אשמח לשמוע. איש נחמד, אני יודעת את זה, זה בסדר. ראינו בסרט הזה. היו לו 2 אירועים מוחיים, תודה לאל, קלים. אוקיי. יש לו סכרת מבוגרים, כי הוא השמין... הוא התחיל אחר כך. הוא התחיל אחר כך. דרך אגב, לי יש סכרת מגיל 17. אוקיי. יש לו שומנים גבוהים בדם. אוקיי. המשקל שלו בעודף גדול. אוקיי. והוא אוכל מה בא לו. אוקיי, עכשיו, בואו נעט רגע. כל זה תיאור. את לזה קוראת זלזול. זה תיאור. אני קוראת זלזול כי הוא אמור לא להשתמש בסוכרים. אנחנו יודעים הוא אמור לא להשתמש תקשיבי, חבל על הזמן שלנו. הכל ברור. תצריע, זה ברור, נכון? זה ברור. בסדר? מה הוא אמור? כולנו יכולים לכתוב עכשיו ספר שלם. יופי. עכשיו, הוא לא עושה את מה שהוא אמור. אוקיי. קודם כל אני יכולה לשאול אם הוא אמור לעשות את מה שהוא אמור, שאני חושבת שהוא אמור. שאלה מאוד יפה. מי פה יודע על החיים של מי? הרופאים! נו, טוב, מה אני אעשה עם רופאים? הרופאים ממליצים א' וג'. אוקיי, בואי נשאל אותך שאלה חודרנית, בסדר? מה יקרה, או מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות? בסדר? Are you ready? You ready? זו שאלה קשה. אוקיי. מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות אם הוא יזניח לחלוטין את בריאותו? שאני אמצא אותו עוד פעם על הרצפה. כן, ויכול מאוד להיות שהוא גם לא ינשום. הפעם בדיוק. הפעם יכול להיות שיהיה יותר גרוע מפעם. יופי, ואז מה? ואז מה? כן. ואז מה? תחזיקו את זה אני אצלצל למוקד ואקרא אמבולנס. כי האמבולנס לא יציל אותו. לא, האמבולנס לא יציל אותו. אני מודיעה לך את זה. זה הכי גרוע שיכול לקרות. זה הכי גרוע. אוקיי, תסתכלי על זה. תסתכלי על זה, אוקיי? בסדר? את רואה את זה? את רואה את זה לא פעם ולא פעמיים, נכון? אוקיי. כשאת רואה את התמונה הזאת, עם התמונה הזאת, את ניגשת אליו. כן או לא? עם התמונה הזאת אני ניגשת. כן. ואת עוצרת אותו מלעשות את מה שהוא עושה, או שולחת בו את המבט, זו שאלה 3. איך אני מגיבה כשאני מאמינה למחשבה? שהוא עלול למות מזה שהוא מזלזל בבריאות שלו. הרי זה מה שיושב שם. כן. בסדר? אוקיי. את רואה את זה? כשהוא אוכל את הגלידה, אני שולחת בו את המבט. יפה לנו. האם באותו רגע את דואגת לבריאותך כשאת שולחת את המבט ואת יודעת את מותו הוודאי? על זה אני מדבר. את יושבת שם בחמויות מתח בלתי אנושיות. הוא אוכל גלידה, ואת עוד רגע מתה, ברוב פחד. כן או לא? תסתכלי. הוא כולה אוכל גלידה. אבל יום יום? לא, יום יום, מעולה, איזה כיף של חיים. נכון, ואת סובלת? והוא מזלזל בבריאות שלו. הוא נהנה ואת סובלת. מעולה. יופי, מי מזלזל פה בבריאות של מי? איזה טוב. בסוף אני
אני עוד אבכה על זה. תציגי איפה גלידה. לא די. טוב שאני לא אוהבת גלידה. לא די. היא חוסכת את הגלידה. שחייו מלאים באיסורים וחרמות. יושבת האישה של חייו, מנקרת לו בנשמה כל פעם שהוא לוקח לק מהגלידה. לא, אני יושבת מאחורה. היא לא סוף... לא רוצה לראות אותה נהנה מהגלידה, אני יושבת מאחורה. אתה מבטים שלי חדוריים. אלא מה? כמות האנרגיה הרצחנית שיוצאת ממך חוצה את הגב שלך. מפלחת, תודה לך. לא, אם היא הייתה חוצה את הגב שלו, הוא היה מפסיד. לא! מי אמר לך? לא! לא, בלי עזרה, טוב? בגלל זה אמרתי שהוא מזלזל. הוא מזלזל... בח! עכשיו זה נהיה מעניין. לא, כי כתבתי. לא כתבת, לא כתבת. בשאלה 3 כתבתי. לא, מה? איפה הדף? בשאלה 3 כתבתי שהוא מזלזל. אוקיי, יופי. את יכולה לראות איזה אושר בעין. נחכה לכם, תיכנסי למחשבה הזו. שאני מזלזלת בבריאותי. שהוא מזלזל בך? את מחזיקה שהוא מזלזל בך. ממה המצאת את זה? מזה שאפילו בבתי הפילוח שלך לא עוזרים. לא המצאתי את זה, אמרתי לו בפירוש. אני דואגת לך, אני דואגת לעצמי שאני לא אוכל לתפקד כשאתה... אוקיי, מה הוא עונה על זה? הוא לא עונה. הוא לא עונה, כן, הוא לא עונה. למה הוא לא עונה, את יודעת? הוא פוחד. ממה הוא פוחד? מזה שהוא יהיה להגיד סתם. אוקיי, וגם אני חושבת שהוא לא עונה, כי הוא שומע בזה כל הזמן תוכחה. תוכחה. תנסי, אני נכנסת רגע לגוף שלו, כן? אני עושה פה איזה מהלך אמפתי, רגע להרגיש את מה שאת קוראת לו, הוא מזלזל בבריאות שלו. האם את יכולה לראות שההיפוך, אני מזלזלת בבריאות שלו, הוא אמיתי as the original. אני מזלזלת בבריאות שלו, באיזה אופן אני מזלזלת בבריאות שלו? למה זה אמיתי? כי אני יוצרת בויטמן. אני לא משנה, איך שתגידי את זה? נכנסת לחיים שלי. כן. את יושבת שם, את יודעת בשבילו שזה דבר... יושבת על הברית שלי. כן. ואת מזלזלת בבריאות שלו במובן ש... נו, תגידי את. אני רואה, תגידי מה את רואה. אני מזלזלת בבריאות שלו במובן שאני לא נותנת לו את החופש להחליט, לענות, מה נותן לנו כבני אדם הרבה פעמים תחושת בריאות? בדיוק המילה שאמרת. חופש הבחירה, האמפתיה, החופש להיות אני, החופש לגשת לארון, להוציא את השוקולד בלי סיפור, ללקק את הגלידה, כי גלידה זה דבר טעים לחלק מהאנושות. גם לאלה שיש להם סוכרת, מה לעשות? איך אני יכולה לקבל את זה? אוקיי. עכשיו, את מבלבלת לקבל עם להיכנע. לא להיכנע. אוקיי, מה זה לקבל? לקבל זאת אומרת להשלים עם זה שאין לי השפעה על מה שהוא יעשה. אני שואלת אותך בחזרה. מה מפריע לך לקבל שאין לך השפעה, שזה תיאור של המציאות? מפריע לי שאני דואגת לו, ואני לא משתחררת מהדאגה. את דואגת לך, לא דואגת לו. אני דואגת לו. אני דואגת לי, אז מפריע לי שאני... קודם כל תגידי את האמת. אני דואגת שמפריע לי. קודם כל תגידי אני דואגת לי. אני רוצה להשתחרר מהלחץ שזה גורם. אוקיי. מה בדיוק גורם לך את הלחץ? תמצאי את הנקודה. הפחד מהמקרה הכי גרוע. אוקיי. שזה לא המוות. שזה לא מה? בדיוק. שזה לא המוות. יותר גרוע זה שאם הוא יהיה בכיסא גלגלים או משהו. אוקיי, יופי. אז יופי, תודה. אז זה חשוב. אז הכי גרוע שיכול לקרות זה לא שהוא ימות, אלא שהוא יהיה בכיסא מוגבל, ואת לא תוכלי לטפל בו בעצם. או שאת תהיי, מה? לא יהיה לך חופש. בודדה? או שזאת תהיה מעמסה גדולה לטפל. אוקיי. אז תכתבי את המחשבה הזאת.
עכשיו, מה שאנחנו עושות עכשיו, אתם יכולים לעשות עם עצמכם. אני מתחילה למשש משהו, עד שאני מוצאת את המקום שבו הקיבוץ, ברור לי ששם יש עוד משהו שלא ראיתי. בסדר? מה יצא לך? מה יצא לי? מה יצא לך? פה, עכשיו, מילים. אני צריכה לשחרר לחץ, לתת לו את האפשרות. לא, מה שאני... בסדר, אבל זה לא ישב לך איתי. מה שאני מתכוונת שתמצאי את המחשבה המלחיצה. אם הוא יאכל גלידה, אם הוא ימשיך לאכול גלידה כל יום, אז אולי לא יהיו בי הכוחות לסעוד אותו. אוקיי, חוץ מהמילה אולי, הכל מדויק. כי זאת הוודאות שאת מחזיקה. אוקיי, אבל עדיין בוא נלך עוד אחד. ואם לא יהיו לך כוחות לסעוד אותו, אז מה? אז מה? מה גרוע שם? מה סבעה שם? יכולת לטפל בבן זוג זו זוועה בבן. אוקיי, מה הזוועה בזה? ייאוש, אימפוטנטיות. אוקיי, מה זה אימפוטנטיות? זה מילה. זה להיות חסרת אונים. נכון? מה כל כך זוועה בלהיות חסרת אונים? מה טוב להיות? אני לא יודעת אם זה טוב או לא, אני שואלת אותך מה זוועה בסיפור שלך. להיות חסר אונים זה חוסר יכולת פעולה. נכון, זה תיאור. מה זוועה בזה? זוועה. אני לא רואה את עצמי מסוגלת לזה, לא לעשות כלום. א', יש לי חדשות בשבילך. יש רוב הסיכויים שהיום הזה יגיע. אני יושב מתכונן לו. רוב הסיכויים שאני אהיה חסרת אונים מתישהו. תתכוננו. מה הזוועה בזה? מה הזוועה בזה? להיות תלוי באחר. יפה. מה הזוועה? את תגידו לי נכון, כי עוד תאמין שזה נכון. אוקיי? אז להיות תלוי באחר, מה זוועה בזה? מה זה אומר לך? קושי לקבל את זה. יפה. יפה. אז קשה לך לקבל את עצמך כשאת חסרת אונים ותלויה באחרים. אוקיי? למה זה קשה לך לקבל את עצמך? מה שם זוועה? מה אדם אמור להיות? את מבינה שיש מאחורי איזה אמונה ענקית? מה אנחנו אמורים להיות? שחסרת אונים זה בדיוק סותר את זה? להיות מסוגל לבצע את מה שאני רוצה. אדם אמור להיות מסוגל לבצע את מה שהוא רוצה? כל החיים. כן? כל החיים. עד שהוא יהיה חסר אונים. הוא גם התחיל חסר אונים, אני רוצה להזכיר לך את זה. כן, אבל אז זה יצא לפניך. אוקיי. אז אדם אמור להיות מסוגל לבצע את כל מה שהוא רוצה. דרך אגב, הרי האדם מתחיל על 4 ומסיים על 4. נכון. כן, אבל את לא אומרת את זה בשוויון נפש, את אומרת את זה בזעזוע. אני אומרת את זה, כן. אני אומרת את זה שזה היה ציור כאילו קומיקס. כן, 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 כן. אבל שם יש איזושהי אמת מאוד עמוקה. ואת מזדעזעת מהאמת הזאת. אוקיי? אז בואי עוד פעם ניכנס אליה. שם נמצא הדבר. מרגישה? זה חם, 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 הנה. זה מה שמזעזע אותי כשהוא אוכל גלידה. זה המבט שאת רושפת בגבו. מה אתה עושה לי? אתה מביא אותי במפגש עם חוסר האונים שלי. תפסיק לאכול את הגלידה. כן, זה הערה. כן, כן. זה מה שיושב שם על הגלידה המסכנה הזאת. וניל אגב? מה שכונן, מה שיש, אני אפילו לא בדקת. כל מה שדיברנו. מה המשפט האחרון? שבעצם אני כועסת עליו כי הוא מביא אותי למפגש המפחיד שלי עם חוסר. אז המשפט ההיפוך השני היה, אני לא כועסת על ישראל שהוא מבזבז בבריאותו, אני כועסת על אותו, אני כועסת עליי כי הוא מביא אותי למפגש עם חוסר.
השלישי היה ישראל לא מזלזל בבריאות. נכון. זה נכון או לא? תסתכלי על זה. לא, נכון שזה היפוך. מה את רואה שם? מה את רואה שם? מה יכול להיות אמיתי בזה? זה היפוך, אבל זה לא אמיתי. למה? כי הוא לא מזלזל בבריאות. אנחנו עדיין בסיפור. אנחנו עדיין בסיפור. יופי, בואי נראה איך יוצאים ממנו, כי זה משגע אותך הרי. אלא אם כן את רוצה להמשיך. לא, אני לא רואה את המשפט הזה, ישראל לא מזלזל בבריאותו. כאמיתי. נכון. אוקיי. הוא אוכל גלידה. הוא אוכל גלידה. ואת לזה, רגע. תעזבי את הגלידה. ואת לזה קוראת מזלזל בבריאותו. את יכולה לראות שהוא אוכל גלידה, ואת שמה כותרת על הדבר הזה, ואז זה נהיה כאילו אמת. תזיזי את הכותרת, מה הוא עושה? הוא אוכל גלידה. שמתי, הוא מזלזל בבריאותו. בלי המחשבה, הוא אוכל גלידה. עם המחשבה, הוא מזלזל בבריאותו. Can you see that? זה הכל. Interesting. But not releasing. בסדר. בוא נלך עוד צעד אחד קדימה. נלך עכשיו? למה לא? אנחנו כבר שם, כל כך קרובות. כן? יש לנו נשימה? כן. אוקיי. נחזור לחוסר האונים, כי שם מעניין? גלידה באמת לא מעניין. כן? אוקיי. אדם אמור להיות יכול לעשות את כל מה שהוא רוצה, כל חייו. זה מה שאת מחזיקה. עוד פעם? אדם אמור להיות מסוגל לעשות כל מה שהוא רוצה, כל חייו. לא. מה נכון? זה לא בוודאות, זה לא נכון. למה זה לא נכון? זה לא ניסוח נכון? לא, זה לא כל חייו, כי כל חייו אנחנו יודעים טוב מאוד שישנם רגעים במשך החיים, בסוף החיים, שהוא לא יכול לעשות כל חיים. אבל את לא מוכנה לקבל את החוקיות הזאת עלייך. חוץ מאשר עלייך, זה נכון. אדם כן, את לא. עוד פעם, אוקיי? את שמה שם חוק אוניברסלי, שאת מרחוק יכולה להסכים לו. עד שזה נוגע בבשר שלו. אני רואה את עצמי, אני רואה אפשרות שגם לי, אני אוכל להגיע, אני אגיע אי פעם, ואולי לא בשנה הקרובה, באמונה שלא בשנה הקרובה, במצב של חוסר. אוקיי, ואז מה עולה לך כשאת רואה את התמונה הזאת? אוקיי. פחד או חוסר אונים ייאוש במובן של... מה עולה לך? מה הפחד? ייאוש להיות במצב של להיות תלוי במישהו אחר. מה כל כך נורא להיות תלוי במישהו אחר? אם אנחנו יודעים שזה קורה בסוף החיים, לרוב האנושות. חוץ מאשר סיפור. חוץ מאשר סיפור. שמה אמור להיות? שעובר מדור לדור. שלא נזדקק לאחר. חוץ מאשר... כי אמא ואבא אמרו לי. כן, ברור. ומי אמר להם? האבא ואמא שלהם? דורות... ברור, אוקיי? אז בואי נסתכל על זה, בסדר? האם זאת אמת שאת אמורה להיות במלוא עונך עד יומך האחרון? לא. איך את יודעת שלא? כי אני יודעת חוץ מברי מזל ברי מזל שזוכים... לא, ברגע שאת אומרת ברי מזל, בני מזל, את עדיין בתוך הסיפור. כן, הם בני מזל, אני נדפקו לי החיים. לא. לא משנה, זה הסיפור. אז אני חוזרת אלייך. האם זאת אמת שאת אמורה להיות במלוא עונך עד הרגע האחרון של חייך? לא בוודאות. מרגיש את זה לא בוודאות, כי שם מתחיל לנוע רגע אחד משהו בזוועה. כשאת מאמינה למחשבה, אני אמורה להיות במלוא עוני עד סוף חיי. והוא אוכל גלידה, איך את מגיבה? אוקיי, יכולה לראות עכשיו לאן זה קשור? רחוק מאוד מלהיות קשור בבריאותו? לא. זה קרוב רק כי זה משפיע על חוסר האונים שלך. אבל לא כי הוא הדואגת לו. בסדר? לצורך העניין, זה לא מנקה, זה לא מנטרל את זה שאת דואגת לו באמת, בסדר? זה לא מה שזה אומר. זה אומר שאנחנו מסתכלים בערוץ הזה, שם אני רואה את זה. אני לא רואה אותו.
אני רואה את האיום על חוסר האונים שלי, על המפגש שלי עם חוסר האונים, בסדר? בערוץ הזה. זה לא הופך את זה שאת לא אוהבת אותו, בסדר? אוקיי. כשאת מסתכלת על הדבר הזה, ואת רואה את המחיר שאת משלמת על זה שאת מאמינה למחשבה שאת לא אמורה להיות חסרת אונים, והוא בעינייך הגורם לטה-טה-טה-טה. האם את רואה סיבה להיפרד במחשבה הזאת? מי את בלעדיה? בלעדיה לא יהיה לי לחץ. תרגישי לא יהיה עכשיו, אין לא יהיה, אנחנו לא יודעים מה לא יהיה. אז שבי שם רגע ותראי, תסתכלי עליו, הוא אוכל גלידה. ואת מדביקה לזה את הסיפור, בגללו אני אהיה חסרת אונים. הוא אוכל גלידה. נורא קל לספר את הסיפור, הוא אוכל גלידה, ויש לו סוכרת, ויש לו זה וזה וזה וזה, זה כבר אין שם גלידה, יש לו זוועה. אבל אם אני מנקה את כל ההמצאות האנושיות, הוא יושב שם בן אדם ואוכל גלידה. ואני מדביקה אליו את הסיפור, בגלל זה אני אצטרך לפגוש את חוסר האונים שלי. ולא רק זה, בטח יש שם לפני הזמן האמיתי שלי. בגללו אני אפגוש את זה קודם. עוד נשים עליו. זה לא הגלידה. זה לא הגלידה. אוקיי. תסתכלי עליו, תראי את ההדבקה ואת הניתוק, את ההדבקה ואת הניתוק. מי את בלי המחשבה שבגללו את תפגשי את חוסר האונים שלך מהר, או לא יודעת מה, לפני זמנך. אוקיי. נשמת הרבה יותר טוב, יאמר. אין כלום. ראש מפריע לי, עובד בנסטות. אוקיי. הנשימה יותר טובה, והלחץ של הידיים נרפא. נרפא, מתאר בו, בסדר. צריך לחזור את זה הרבה פעמים. נחזור למשפט המקורי. בהיפוך. בהיפוך המקורי? כן. אני כועסת עליי, כי אני מזלזלת בבריאותי. מה את שומעת עכשיו? תראי איזה עומק נכנס עכשיו. איך את מזלזלת בבריאותי? שאני מטילה את החששות שלי עליו. כן, זה אחד. עוד. שאני יוצרת לעצמי תסריט מפחיד, קודר, מייאש, מזלזל בעצמי. כן, את מרגישה את המילים עכשיו, כן? שאני מכניסה את עצמי בסיטואציה שהיא לא בהכרח, שאין, היא לא קורית ממשות. שהיא לא קורית כרגע, כן. אמרתי לעצמי שמה שיהיה בעתיד במילא לא ידוע, אז חבל לתת את התסריט. ולהשחית את בריאותי. להשחית. לא לזלזל, להשחית אותה. מה זה הדבר הזה בקצות הידיים? זה לא קשור לבריאות? אוקיי. וגם הנשימה. והנשימה הכי קשורה לבריאות, אם היא אי פעם נזכרת, לנשום. תודה. תודה.